היי, וואו. טוב, הורדת לי את שם. קיצר. צק. קיצר. תביא לו קישר. תביא אקסייט. לא, אקסייט שם, שנייה. כן, אקסייט פה. טרגט? לא זאבורג. תוקף? זאבורג מטרגט. בטח. נו בסדר. כן, קינגו דרגון כנת... זוכר. כן, הוא לא יהרוס קינג דרגון, בסדר? בגלל זה רציתי להביא את החצובה שלי. מה שאני עושה עכשיו. בן זונה. יש לך סובה, בבית. וואלה, גם לי יש. פאבלי. אני אזכור להביא את זה שאני צריך. יש לך חצובה למצלמות או למצלמות... דיגיטליות את מצוין. רגע, שנבין, כל מה שאני אומר עכשיו ישמעו ביוטיוב? לא, אין... שלום ילדים! קוראים לי זאבורג, אני זאבורג! איך זה היה כל כך גרוע. לא מבינים אותך. אתם בטח לא מבינים אותי כי אני מדבר עברית. טוב, לא, אני לא אקלל, כי אחרי זה יצעקו עלינו בפורום. יצעקו על שיישו. מה? איך אתם מבזים את הקהילה שלנו? רוצים קצת לצחוק אז שתשאירו את היד. תצחקו. אחר היד יש לך, אביב. תודה, אני יודע. טוב, קיצר. תן לי להגיע לאחד אחד שוב. אביב, put face down. הפרופורסה. טריביטינג, רייזה. אמא שלך. מג'ישן, פרימצ'ור. זאבורג נגמר. נגמר. כמה אני? TK. או, שיט. KO.